תודה רבה לאייל על פאנל בהחלט מעניין. שמי גיא רשטיק ואני שותף באשכול המיסים ב-BDO, ויחד איתי בפאנל שלנו ארז עיני וחנה סלומון, שותפים באשכול המיסים. הפאנל שלנו יעסוק בוודאות מיסויית בפרספקטיבה של דיוני מס, ואני חושב שלכולם ברור כמה עקרון הוודאות הוא עיקרון חשוב. נשום צריך לדעת איך לתכנן את המס. כמה לשלם, מתי לשלם, וכאשר אנחנו מגיעים למצב של חוסר ודאות, אז הדברים נהיים הרבה יותר אה, מורכבים. בהקשר הזה, אני רוצה לפנות אליכם, חבריי לפאנל, בוקר טוב קודם כל. בוקר טוב, אה, טוב. אני חושב שהפאנל שלנו הוא פאנל שהוא בעיקר אה, מציאותי, ובעיקר מדבר על היום-יום. אני אשמח לשמוע מכם, בתור מי שמייצגים כמוני בעשרות, אם לא יותר, דיוני מס בשנה, איך הדברים נראים באמת אגב דיון מס לעניין חוסר הוודאות, ומה ניתן לעשות בהקשר? גיא, אני אשמח אה, להתייחס. קודם אה, רוצה לדבר באופן כללי על הקשר שבין, אה, שבין אה, ודאות לבין אה, חקיקה. אני עסקתי אה, לא מעט שנים בנושא חקיקה, והקושי המרכזי בחקיקת מיסים זה אה, נמצא, בעצם טמון ב... ב בתפיסה של לייצר חוק פשוט, ברור שהוא נעיר לכולם, אבל מצד שני, לבטא ולנסות eh, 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 למצוא את שיטת המיסוי הנכונה לעסקאות שבחלקן, במיוחד במשק הישראלי, הן אפילו לא בחלקן, הן ברובן עסקאות מורכבות. <עסק> הקושי הזה, בסופו של דבר, מביא לכך שיש חקיקה שהיא קצרה, אולי היא ברורה, אבל כשאתה רוצה ליישם אותה, הקושי הופך להיות קושי מאוד מאוד משמעותי, שגורם לכך שלא אחת ‫כשאנחנו מייעצים לנישומים, אנחנו נמצאים, מוצאים את עצמנו בסיטואציה, שאנחנו אומרים לו, בסוף הייעוץ, אבל יש חשיפה. החוסר ודאות, וזו בעצם הקושי המרכזי, חוסר הוודאות, בעצם ניתן למצוא אותה בדברים שהם מאוד מאוד בסיסיים בדיני המס. שאלות כמו, הגדרות כמו של המונח עסק. מה זה עסק? אז יש כל מיני סוגי עסקים. יש עסקים שהם מאוד פשוטים ומאוד ברורים, אבל יש עסקים שהם מאוד מאוד מורכבים. האם הפעילות מגיעה לכדי עסק? לא מגיעה לכדי עסק? נושא של עיתוי הכרה בהכנסה, לא מוסדר לגמרי בפקודת מס הכנסה, הוא מאוד מאוד מורכב כשלעצמו. עסקאות הגנה, עסקאות אקראי, אנשים בעצם מבצעים איזושהי עסקה בצורה חד פעמית. האם זאת עסקה שהיא עסקת אקראי שאז המיסוי הוא פירותי או לא? ‫דברים בסיס מבחן מרכז החיים. מה זה מבחן מרכז חיים? זה סובייקטיבי לגמרי. כלומר, פקידי השומה יכולים להגיד כן ויכולים להגיד לא, וגם ש... וגם השאלה הזאת נגזרת ממרכז הח... מדברים שאתה עושה בחוץ לארץ. כמעט בכל דבר אנחנו נתקלים באי ודאות, כולל מחירי העברה. כל עסקה היום, שהיא עסקה בין חברתית, בין חברה לבין חברה קשורה, היא עסקה שלמעשה פקיד השומה יכול לדון בה, לבקר אותה. כאשר ברקע יש לנו את כל ה... מונחים שהם בבסיס, שזה נושא של כל הסעיפים ‫אנטי-תכנוניים כמו עסקה מלאכותית, שאני מניח שנתייחס אליהם, שבעבר שהפכו להיות משהו, כלי שפקידי השומה נוהגים להשתמש בו, ולא, ולא מעט. בסופו של דבר, כשאני מנסה להסתכל מנקודת מבט רחבה, יש פה בסופו של דבר איזשהו מתח שבין רצון לייצר איזושהי חקיקה פשוטה. לבין הרצון לבטא עסקאות מורכבות, בסופו של דבר למסות אותן, ומה שאנחנו רואים שבסופו של דבר הכללים נקבעים במסגרת חוזרים מקצועיים, הם נקבעים בסופו של דבר על ידי פסיקת בית המשפט, אנחנו לומדים ממקרים של בעצם בית המשפט, בעצם, כמה שאנחנו מלמדים מיסים, בעצם מקביעות של בתי המשפט, מדוגמאות, ו, ושוב, ככל שחולף הזמן אנחנו מנסים להבין ולפרש את החוק בצורה שהיא יותר מדויקת. לצערי הפסיקות משתנות, לא בהכרח עוקבות, ועל הרקע הזה גם יש אה, אי-ודאות. אה, בהקשר הזה, אה, הייתי אומר שלאחרונה אנחנו נתקלים במצבים שגם כשחשבנו שקיימת ודאות לגביהם, אנחנו נתקלים במצבים שבעצם היום דברים נפתחים. כלומר, דברים שהיו ודאים הופכים להיות לא ודאים. דוגמה, אה, נושא הביטוח הלאומי. בעבר הביטוח הלאומי פשוט היה שואב את ההכנסה החייבת. שהייתה מדווחת לרשויות המס והיה ממסה אותה, ופתאום היום יש איזשהו קושי. אני אשמח אם מישהו ירצה להרחיב. לגמרי כך, אתה יודע, אם התרגלנו שבעניין מס הכנסה ומע"מ ישנה חוסר ודאות מוחלט, כשאנחנו מגיעים לביטוח לאומי היינו משוכנעים, אנחנו יודעים בדיוק איזו הכנסה חייבת בדמי ביטוח לאומי, קח את השומה as is, תחייב אותה בדמי ביטוח לאומי, והיא... יסתיים הסיפור. אממה, השנה בית המשפט עשה לנו קצת בלגן בסדר שחשבנו שאנחנו נמצאים בו, והכנסה שמופיעה בדוח האישי אינה בהכרח ההכנסה החייבת בדמי ביטוח לאומי. בפסק דין דהוקי שפורסם השנה, דובר על בעל מניות בחברה משפחתית שקיבל דמי ניהול מחברה משפחתית, שמן הסתם ההכנסה מדמי ניהול שלו הינה הוצאה בידי החברה המשפחתית, ויצרה הפסד בידי החברה המשפחתית. אותו נישום כמובן בהתאם להוראות סעיף 64א מקזז את הכנסתו מ-2.1 כנגד כן הכנסות החברה המשפחתית, כך שאין לו הכנסה מחברה משפחתית ואין לו הכנסה מ-2.1. מן הסתם, הוא היה בטוח שהוא לא צריך לשלם דמי ביטוח לאומי, ואז הגיע ביטוח לאומי ואמר, הופה, סליחה, הכנסה החייבת בדמי ביטוח לאומי היא אותה הכנסה מדמי ניהול שלך, ואת הקיזוז שים בצד, החברה המשפחתית לא רלוונטית לעניין החברות בדמי ביטוח לאומי. פסק הדין הזה יצר באיזשהו מקום אי ודאות מוחלטת. זאת אומרת, אנחנו לא לוקחים את השומה as is ומחייבים אותה בדמי ביטוח לאומי. אם אנחנו מגיעים לחברה משפחתית, אז בכלל, כל הנושא של חברות בדמי ביטוח לאומי על הכנסות חברה משפחתית השתנה לחלוטין. עד שנת 2007 התרגלנו לזה שהכנסות חברה משפחתית אינן חייבות בדמי ביטוח לאומי, כי ביטוח לאומי כבר ניסה לטעון בעבר שהכנסות חברה משפחתית בהיותן מושקפות ליחיד הן חייבות בדמי ביטוח לאומי, ואז קבע בית המשפט לא. כל עוד הכנסת החברה המשפחתית לא מחולקת ליחיד, היא איננה חייבת בדמי ביטוח לאומי. ואז הגיע ביטוח לאומי בתיקון 103, אני מזכירה, זה אותו תיקון, שבו נקבע שהכנסות משכר דירה בשיעור מס מוגבל פטורות מביטוח לאומי, שהכנסות מריבית בשיעור מס מוגבל פטורות מביטוח לאומי, גם דיבידנד פטור מביטוח לאומי, אבל באותו תיקון כך נכנס שהכנסת חברה משפחתית תהיה חייבת בדמי ביטוח לאומי, ואז, והיא תהיה חייבת בדמי ביטוח לאומי בשנה שבה היא נצמחה בידי החברה. Mm -hmm. היינו, ההכנסה הזו חייבת בדמי ביטוח לאומי בתום אותה שנה, והנישום יצטרך להכיר בה כדיבידנד. ואז נוצר מצב שהכנסות חברה משפחתית שאינן פטורות בידי יחיד, שבעיקר אנחנו רגילים לראות הכנסות משוק ההון. חנה, אני רוצה לוודא. אם... עם... הביטוח הלאומי קובע חלוקה, או אין חלוקה בתום שנה. כשקובעים את עצם החבות בביטוח לאומי, לא בודקים את מקור ההכנסה, ואז בודקים אם יש חבות של היחיד שמקבל, ששואב את ההכנסה מתוך החברה המשפחתית, כמו במס הכנסה? לגמרי לא. על זה בדיוק הייתה המלחמה של לשכת רואי החשבון לאחר תיקון 103 מול ביטוח לאומי. הם טענו, לא ייתכן שבתיקון 103 שנועד לקבוע עיתוי בלבד, הפכתם הכנסות שהיו פטורות מדמי ביטוח לאומי wow. להכנסות חייבות מדמי ביטוח לאומי. ואז נוצר מצב שהמוסד לביטוח לאומי קיבל את עמדת אה, לשכת רואי החשבון, אבל הוא אמר, אוקיי, הוא פרסם, ישנה חוות דעת שאכן הכנסות מחברה משפחתית הנובעות משוק ההון, הכנסות פטורות בהגדרה בהתאם לתיקון 103, תהיינה פטורות מדמי ביטוח לאומי, אבל החל משנת 2014, היינו, משנת 2008 עד שנת 2014 ההכנסה חייבת בדמי ביטוח לאומי. משנת 2014 ואילך היא תהיה פתורה. כמובן שהנישומים אה, התרעמו על הרעיון ואנחנו יחד איתם, מאוד לא אהבנו את הרעיון כי אנחנו יודעים, משום מה המוסד לביטוח לאומי הוא לא מחוקק וברגע שלא חל שינוי חוקי, חוקתי, לא יכול להיות שאתה... אה, תקבע חברות במס שונה לפני פרסום חוות הדעת ואחריה. ואז פנינו לבית הדין, ואז למרבה הפלא, ביטוח לאומי עושה סיבוב פרסה נוסף, והוא קובע, החל משנת 2018, חוות דעתנו מתה, לא קיימת, ואנחנו מתחילים לגבות דמי ביטוח לאומי גם על הכנסות של חברה משפחתית. אבסורד, לא יאומן. האמת שמעבר ש... ל... לכל ה... סיטואציה המוזרה הזו שנקלענו אליה, אנחנו נתקלים כל הזמן בפסיקה, בשינויי תפיסה, וקח לדוגמה את הנושא של חברה, של סעיף 86 של הכנסה מלאכותית. אנחנו רואים השנה, רק השנה, פורסמו שני פסקי דין סותרים. זה, זה לא יאומן. אתה יודע על מה אני מדברת. <laughs> אני... אני בהחלט יודע, ואני אשמח להרחיב את הדיבור על כך. אני חושב שסעיף 86 הוא סעיף שאנחנו מכירים אותו לאורך כל ההיסטוריה, גם כשאנחנו היינו מפקחים במס הכנסה עשינו בו שימוש, אבל בהבדל אחד קטן, סעיף 86, תמיד השימוש היה במשורה. אגב, מסיבה מאוד ברורה, בעבר וגם היום, על מנת, להשתמש, על, על מנת להשתמש בסעיף הזה, רשות המסים צריכה להרים את נטל הראייה. ברמה המשפטית, כשמגיעים לבית משפט וטוענים לעסקם לאחותית, נטל הרעיה עובר לרשות המיסים, ולכן רשות המיסים נמנעה באופן קונסיסטנטי להשתמש בו באופן מופגן, למעט מקרים חריגים, ואני חושב שבשנים האחרונות, בעיקר בדיוני המס, אנחנו יכולים לראות שימוש נרחב בסעיף. אני רוצה לתת אולי כמה דוגמאות בעניין, שלפחות אני נתקלתי בהן בדיוני מס. ראשית כל, וזה מתקשר לעולם המיסוי הבינלאומי, שימוש בחברות זרות. אז אם אנחנו זוכרים בעבר, השימוש היה אולי לא לגיטימי בחברות במקלטי מס, חברות שלא משלמים שם מיסים בכלל, אבל ישנן מדינות שלמרביתן יש גם אמנה למניעת כפל מס איתנו, שבשנים האחרונות הפחיתו את שיעורי המס שלהן. בולגריה, אירלנד, מלטה, קפריסין, מדינות שיש בה מושבות גדולות של ישראלים. פקיד השומה, כשהוא רואה אותך משתמש בחברה באחד מהמקומות האלה, או במקום שבו שיעור המס נמוך ממדינת ישראל, אתה אוטומטית חשוד בבחינת מתכנן מס או, או בונה עסקה לא מלאכותית. אני חושב שהדבר הזה בהחלט לא רלוונטי מקום בו אני יכול להוכיח שיש לי שימוש לגיטימי באותה מדינה. זה יכול להיות מסיבות רגולטוריות, זה יכול להיות מכל סיבה עסקית אחרת. דוגמה נוספת שאנחנו יכולים ורואים אותה כמעט בכל סיטואציה שהיא רלוונטית לה, עסקאות בין צדדים קשורים, ארז, אתה הזכרת את זה uh, קודם, בעסקה בין צדדים קשורים יכול להיות שייווצר הפסד, או יכול להיות שאגב העסקה, אני גם מקזז הפסד שיש לי. אז מה? זה אומר שעשיתי תכנון מס לא לגיטימי? צריך לבדוק האם העסקה היא אמיתית, האם היא לא בדויה, האם יש uh, דרך אחרת ל, uh, uh, לעשות אותה, ואני אגע ב, בסוף דבריי ככה בדוג... בדוגמאות שחנה דיברת עליהן uh, מהפסיקה. שוב, יש דוגמאות נוספות, סיווג יתרות מדיבידנד, אני מניח שידברו פה בפאנל בהמשך, אז אני לא אגע בזה, סיווג שינויים עסקיים כמכירה רעיונית. רשות המסים הוציאה מספר חוזרים לעניין שינוי מודל עסקי, ראתה בזה כאירוע מס של מכירת הפעילות, שוב. ישנם מקרים שאולי זה רלוונטי, אבל בהחלט לא בכל מקרה, ולנפנף בדגל של עסקה מלאכותית זה חוטא לאמת בחלק גדול מהמקרים. אני כן רוצה לגעת בפסיקות החשובות שחנה הזכרת. הפסיקות הללו שדיברת עליהן זה, אני מניח שהתכוונת לפסק דין האחים נאווי, שדיבר על רכישה של חברה בהפסדים, ולעומתו היה פסק דין של שלמה נחמה, שדיבר על שיפוץ דירה אגב מכירתה, או טרום מכירתה. ואני חושב ש... וזה המסר שאני רוצה להעביר פה אליכם, הצופים, ההבדל בין שני פסקי הדין הללו, או בתוצאות פסקי הדין הללו, הוא ברור. כאשר אני עושה תכנון מס שמטרתו היא, בעיני השופט לפחות, היא, היא שלילית. היא שלילית, כלומר רכישת חברה בהפסדים, באופן עקרוני, היא מטרה שככה הם מגדירים אותה, כתכנון מס שלילי. אז באמת חובת ההוכחה עליי שהטעם העסקי גובר. אבל כשאני עושה תכנון מס שנועד להגשים מטרה שהמחוקק שם לה אה, כמטרה לגיטימית, וזה למשל מכירה של דירה אה, בפטור ממס, דירת מגורים, אז השופט אה, באותו פסק דין אמר, זו בהחלט מטרה ותכנון מס לגיטימי. עכשיו אני רוצה, אה, חנה, להחזיר אלייך דווקא ו, אה, ולשאול אותך, דיברנו על תכנוני מס, אגב פעולות שאנחנו עושים ביומיום, אבל יש גם סעיפי חקיקה חדשים שאנחנו ראינו בשנתיים, שלוש האחרונות, והאם גם פה יש עדיין חוסר ודאות? הרי הסעיפים, הסעיפים הללו נועדו לתת ודאות. האם פקידי השומה עדיין מתנים גם עליהם? קודם כל בואו נזכיר, שינויי החקיקה האחרונים היו בשנת 2017, ממש, לאחרונה ממש. ובאותו חוק הסדרים שפורסם, סוף סוף חוקקו את חוק חברות הארנק, אותו סעיף 62א שדיבר על חברת מעטים שמספקת שירותים, אם אנחנו מדברים על שירותי נושא משרה, באמצעות אותו יחיד, או אם אנחנו מדברים על שירותים, שירותי ייעוץ בכלל שניתנים לחברה אחת. רבות דובר טרום החקיקה שרשות המיסים מבקשת להשקיף את ההכנסות ליחיד. והנה חוקק הסעיף, עם תתי סעיפים, עם פירוטים, אתה יודע, כמו שאנחנו רגילים לחקיקות האחרונות שאמורות להקיף את הכל, ואז אנחנו מגיעים אל הסעיף ורב הנסתר על הנגלה. אנחנו אה, כבר רואים את הפסיקות שתתפרסמנה בשנים הבאות, למה בדיוק התכוון המחוקק כשהוא דיבר על... חברת מעטים שנותנת שירותים לחברה ש-70% אחוז מהכנסתה במשך 30 חודש, בארבע שנים, תושקף ליחיד. היינו, וואו, ירדנו, מה זה ירדנו לפרטים, מדהים, ואז, מי אותו מקבל השירות? הוא אותה חברה במשך אותם ארבע שנים, או בכל פעם אפשר שתשתנה החברה. האם אותם 70% הם, איך אתה סופר את ה-70% אחוזים? אם אותה חברה גם נותנת שירותים וגם היא חברה של נושא משרה. האם אותה חברה היא תושקף, תושקף ההכנסה ליחיד אחרי שניטרלנו את ההכנסות של נושא המשרה? כי הרי נושא משרה יכול לתת את השירות ובלי קשר ל-70 אחוז ההכנסה הזאת תושקף ליחיד. אז איך אנחנו סופרים בדיוק את אותה הכנסה? אנחנו פוגשים כל בוקר שאלות של לקוחות שבאמת אין לנו תשובות עליהן. כשמקבל השירות היא מדינת ישראל, בואו, מדינת ישראל, מספר משרדי ממשלה, זה אותו מקבל, זה אחד, או זה כמה מקבלי שירות. אז אנחנו כבר רואים את העתיד, רואים את החור הזה, ואתה יודע, אנחנו רגילים תמיד לפרש את זה במשך ארבע שנים רצופות, אבל בסעיף לא כתוב ארבע שנים רצופות. אז זה שלושים חודש, בארבע שנים, וואו, זה יכול להתפרס על פני עשרים שנה. מדהים. אנחנו כבר רואים את המפקחים, מכינים לנו את השומות, ואיך אנחנו מתמודדים עם הצהרה הזו. וגם כשאתה נוגע בסעיפה מראה של 3ט1 של אותה חברה שצברה את ההון, ומתחילה לתת הלוואות לצדדים קשורים, גם שם, איך אנחנו רואים את ההלוואה? האם אנחנו מסתכלים על חברה אם, של מחברה בת, שחברת האם היא שקופה, ובמקרה אותו בעל מניות הוא גם ביתרת זכות באותה חברה? זה דיווידנד? זה לא דיווידנד? חוסר הוודאות מוחלט בעניין הזה. אבל אתה יודע, בואו נסיים ב... אנחנו לא מסיימים, אבל בואו נזכיר כזה את הכרטיסים הצהובים שנשלפו לרשות המיסים במהלך השנה הזאת. זה דווקא היה מעניין, לא? אפרופו אי-ודאות. כן. אגב, אני מעולם הכדורגל, כן? אני חושב שבתי המשפט הפכו את זה אפילו לכרטיסים אדומים, ולא רק צהובים, ואני אשמח ככה להגיב על הדברים. יש לנו... עשרות דוגמאות מהשנה האחרונה, אני לא יודע מה קרה לבתי המשפט שהם נהיו כל כך תוקפנים כלפי הרשות בהקשר הזה, אתה אבל <laughs> שוב, אני, אני לקחתי בכל זאת, לקחתי ארבע דוגמאות, שכל אחד, אגב, בתחום אחר, מס הכנסה, מע"מ, מיסוי מקרקעין, שהשערות סומרות, ו... ובואו פשוט נתחיל לעבור על הדוגמאות. הדוגמה הראשונה היא פסק דין בשם יונתן שוורץ. יונתן שוורץ זה פסק דין של השופטת ויינשטיין. שמדבר על סיטואציה שבה פקיד שומה א' קובע דיון שומות לנישום א' ומוציא לו שומות בהסכם, חותמים על הסכם, ההסכם נחתם בסוף שנת 2014 והכל טוב יפה, כל צד הולך לדרכו, המס משולם. שלוש שנים אחר מכן, פקיד שומה ב' עושה שומה לשותף של אותו נישום א' ומגלה אגב השומה לנישום ב' שפקיד שומה א' היה רחמן, הוציא שומה כנראה טובה מדי. לטובתו של הנישום ומבקש לתקן אותה. עכשיו, איך הוא יכול לעשות? איך אפשר לפתוח שומה? הוא קודם כל מזמן את התיק אליו, מעביר אותו בין כדי שומה והמרחק הגיאוגרפי ביניהם, אגב, תל אביב וחדרה הוא לא כזה קרוב, ומתקשר לרפרנט הנציג של מנהל רשות המיסים ואומר לו, תשמע, תפתח לי את השומה הזאת לפי סעיף 147. הרפרנט עושה את הפתיחה הזאת באופן יחסית מהיר. ומוציאים שומה שבוע לפני תום השנה, שומה חדשה לאותו לא נישום. התיק מגיע לפתחה של השופטת ויינשטיין, שקובעת שפקיד השומה חרג מסמכותו, הדברים לא נעשו בצורה כפי שהיו צריכים לעשות, בניגוד לנהלים שהם עצמם קבעו, ומגדילה לעשות ומטילה הוצאות משפט של 60 אלף שקל על המדינה, בהחלט משהו לא סטנדרטי. הפסק דין השני, שהוא בכלל, אני מניח שחבריי לפאנל פה, אה, זיגרום להם לחיוך, פסק דין יעקב פאר, שבמסגרתו אה, גם כן השופטת ויינשטיין, שגם פה מסתכלת ולא מאמינה למה שהיא רואה. פקיד שומה חיפה, מנהל מע"מ חיפה, ובשני אה, הליכים שונים, נדמה לי שהיו שם שלושה הליכים, אה, פותחים בהליכי שומה, ומוצאים צווים לבית משפט, כשהאחד טוען שהנישום הוא סוחר במתכות ולא מתווך, והשני טוען שהש... שהוא uh, מתווך במתכות ולא סוחר במתכות. אותה רשות מיסים, רשות המיסים כוללת מע"מ, מס הכנסה, שוב, השופטת ויינשטיין משתוללת ואומרת איך זה יכול <חלי> להיות <laughs> <laughs> שאותה רשות מוציאה שתי שומות עובדתיות, עזבו רגע, בטענות <חלי> משפטיות <חלי> שונות. שונות, שוב, גם כן הוצאות משפט uh, של 85,000 שקל. פסק דין הבא, הגענו לעוד אגף ברשות המיסים, מיסוי מקרקעין. מנהל מיסוי מקרקעין מוציא שומה לגברת אסתר מנו. במסגרת השומה הוא דוחה את טענתה שהיא מכרה דירת מגורים בפטור ממס, לא ניכנס כרגע לסוגיה. ובית המשפט המחוזי בחיפה, ועדת הערר, קובעת ש... ש... שמנהל מיסוי מקרקעין שגה, שבדין מגיע לה הפטור. שני אחיה של אסתר מנו שהיו שותפים למכירה של הדירה הגישו בקשה לבנה מישומי קרקין לתקן את השומה שלהם על מנת שהם יזכו לאותו לא פטור שבית המשפט קבע להזכיר לכולם או לא להזכיר להגיד המס... פקיד השומה או מנה מישומי קרקין לא ערער על ההחלטה של בית המשפט המחוזי שוב השופט קובע שלא יכול להיות שפקיד השומה או מנה... שוב מנה מישומי קרקין במקרה הזה חורג מסמכותו ולא מקיים פסק דין של בית משפט מחוזי שהפך לפסק דין חלוט כי לא ערערו עליו ודוגמה אחרונה, מפסק דין בשם יגאל מסיקה, שבמסגרתו, <אז> זה, <אז> זה, זה הפינאלה, שבמסגרתו <אז> שוב הליך, הליכי שומה שערורייתיים, שבמסגרתו השופט גורמן, אני מקצר כי אנחנו קצרים בזמן, השופט גורמן רואה ומגלה תוך כדי הבדיקה של העובדות, שמנהל מע"מ מתעלם מתאריכים לועזיים, לא הולך לתאריכים עבריים, ומשנה את התאריכים ומטיל בגין בגנזי קנסות והוא רומז, נה השופט רומז שההתנהלות היא לא, מקורה היא לא בטעות. ושוב פוסק הוצאות משפט מאוד מאוד גבוהות. אני חושב שהדוגמות האלה מדברות בעד עצמן ושוב כרטיס צהוב, כרטיס אדום זה כבר שאלה פרשנית. אני רוצה לסיים את הפאנל ארז באולי נימה יותר חיובית ויש לנו חקיקה שהיא חקיקה מטיבה. כן, חוקי עידוד, הם חוקים מיטיבים, אם אני שומעים, ואולי פה לפחות נגלה שיש ודאות ואנחנו יודעים מול מה אנחנו עומדים. מי כמוך, בן אדם לענות על השאלה הזו. כן, תודה גיא. אגב, אני חייב להתייחס למה שאתה אמרת, אבל, וזה מתקשר למה שאני הולך לומר. אדם שקם בבוקר, יוזם, מעסיק עובדים, העיקרון של הוודאות צריך להגיש לו אותו. לא צריך להילחם איתו. כלומר, הייתי מצפה שהרשויות יגישו לאנשים את עיקרון הוודאות, יפרשו לטובת נישון. אתה שואל על חוקי עידוד, וחוקי עידוד, בשנים האחרונות, אנחנו בעצם רואים הרבה מאוד תיקוני חקיקה, והתפיסה הכללית של חוקי עידוד, כשרוצים לעודד אדם להשקיע, התפיסה הכללית היא לתת לו ודאות. כלומר, מראש, כאשר אתה מחוקק חוקים כאלה. ואתה ממנה אנשים שיפעילו את החוק הזה. נאמר, מחלקת חוקי עידוד או הרשות להשקעות, אתה בעצם מצפה, או כלומר, בעלי המקצוע בצד השני, כן, אפשר לבוא ולומר שהם מבינים שהם צריכים לתת ודאות. כי כשגיא, ארז, חנה, קמים בבוקר ומחליטים שהם מוציאים שני מיליון שקלים כדי להקים מפעל תעשייתי, או להשקיע במחקר ופיתוח, מבחינתי זה אותו דבר, הם צריכים להבין עד עוד הרבה מאוד זמן מהיום, והם מחליטים למקם את הפעילות בישראל, כי הזיקה, במיוחד בהייטק לישראל, היא זיקה רופפת, בדרך כלל השוק כולו בישראל, ודיברת בתחילת הדברים שלך על כך שאין שום דבר מלאכותי בלהחליט למקם פעילות במקום אחר, כי היא מתכנת באוקראינה, רומניה, בולגריה, לא משנה, עושה, יכול לעשות אותה עבודה. ואולי הוא פחות טוב, אולי קצת יותר טוב, אבל הוא בוודאי יותר זול. ימי הקורונה הוכיחו את זה. ימי, ימי הקורונה הוכיחו את זה ביג טיים. ואתה לפחות, אתה בא ואתה אומר, אוקיי, אתה יודע מה, אתה תשקיע בארץ, תקבל את הטבת המס, ואני רוצה לתת לך ודאות. ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה גם ביישום ‫של מחלקת חוקי עידוד. אנחנו רואים, אגב, גם פסקי דין, ‫אבל אנחנו רואים גם רולינגים והחלטות מיסוי, שבעצם אנחנו רואים שהם מאוד, ‫שמיטיבים עם נשעמים. אבל בשורה התחתונה, אני חוזר למה שאמרתי בתחילת דבריי. בשורה התחתונה, קשה, אולי בלתי אפשרי. אנחנו בדין האמריקאי, אנחנו רואים באמת חוקים מאוד מפורטים, אבל זה מתאים למדינה של 350 מיליון בני אדם. במדינה קטנה. קצת פחות. קצת, ב... ‫-כן, קצת פחות. קשה מאוד. מנסים להגדיר מפעל תעשייתי, זה מפעל שעיקר פעילותו, מפעל בישראל שעיקר פעילותו, פעילות יצורית. ומה זה פעילות ייצורית? לרבות ייצור מוצרי תוכנו ופיתוח. לרבות, אף אחד לא מגדיר את זה. מנסים להגדיר מפעל טכנולוגי, מפעל טכנולוגי מועדף. הדברים הם באמת מורכבים ונורא קשה להגדיר אותם. ו... שוב, אנחנו מכירים את זה גם, סעיפי פטור בעצם הם רוויי פרשנות, ואנחנו רואים שבשנת 2017 מוספים לנו עוד מסלולים. ויש מסלול של מפעל טכנולוגי מועדף. מה זה מפעל טכנולוגי מועדף? רגע, אם זה תוכנה, זה פתוח, אבל אם זה לא תוכנה, אתה צריך פטנט. למה? אז יש OECD, ויש כל מיני כללים, ומשטר מזיק, ועל הרקע הזה יש תקנות, והתקנות קובעות את מבחן הנקסוס. רגע. בואו נבדוק איפה אתה מפתח, האם בארץ, האם בחו"ל. מבחנים סופר מורכבים. ועל המבחנים הללו, בהנחה שאתה מפתח בחו"ל, יש גם המון חריגים. צריך להתעמק בזה. ויש קניין רוחני מוטב אחר, ‫כמו אה, לוגו, כמו סימן מסחרי, כל מיני קניינים רוחניים ‫שלכאורה אה, בגינם אתה לא זכאי לקבל הטבה, אז פתאום אתה צריך לעשות גם בדיקות כלכליות, ואחרי זה יש גם את השאלה אם יש לך גם פעילות ייצורית, אז אולי הרווח הזה צריך לנ הדברים הם מורכבים, אבל אני רוצה דווקא לומר מילה טובה. לאחרונה פורסם רולינג, החלטת מיסוי, שבעצם, לפחות לגבי מפעלים טכנולוגיים מועדפים, היא בעצם פותרת, או לפחות מציינת מספר של עובדים, שהוא מספר מינימלי, שאם אתה מקיים אותו, אתה יכול לקבל מעמד של מפעל טכנולוגי מועדף ברולינג. במקרים אחרים, שיש לך פחות עובדים, אתה יכול, כמובן... לטעון שאתה מפעל, מפעל תעשיתי או מפעל טכנולוגי, אבל אז לא תקבל רולינג, לא תקבל אישור, אתה צריך להתמודד עם זה עם פקיד שומה, אנחנו עושים את זה. אבל בעצם הם מפרסמים לאחרונה בהחלטת ניסוי שבמפעל טכנולוגי מועדף, ‫שלושה אנשי פיתוח במשרה מלאה ושלושה עובדים נוספים אחרים יכולים להוות בסיס למפעל טכנולוגי מועדף ולקבל על זה אישור מקדמי. ואני כן. חושב שבזה אני מסיים את התשובה שלי, גיא, אני... כן, אני, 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 אני חושב שקודם כל טוב שסיימנו בנימה אופטימית, בכל זאת אה, צריך להיות אופטימיים. אה, אני אשמח, צופים יקרים, אנחנו סיימנו אה, את חלקנו, אני אשמח להעביר את, ה, את רשות הדיבור לשותפתי איילת יצחקי בפאנל מרתק עם טוויסט והפתעה, יישארו איתנו.